גומז. טעות של גומז. בוקסנבוים מוציא עכשיו את מנגה. בורגיץ' מתחיל את הריצה שמה, אין שם נבדל, אולי זה יהיה השער השלישי של הפועל רמת גן. מנגה מנסה להשלים שלושה וגם מצליח להשלים שלושה בדקה 89, 3-0 להפועל רמת גן. אין הגנה להפועל אקו, אבל את החלוץ הצרפתי הזה זה פשוט לא מעניין.